שלום לשחקן, לבמאי ומנהל התיאטרון שלנו, רונן גולדפרב. בוקר טוב. תיאטרון ילדים, יש לומר, ואתם מופיעים המון, אתם מופיעים מדי יום במקלטים, בבתי מלון, ביישובים שמארחים את מפוני העוטף והצפון, ומתכווננים אל הילדים. וזה קהל שעבר כמו כולנו, אבל בצורה אחרת, וקהל, אפשר לומר, עם הרבה פחות הגנות, קהל הילדים. נכון, בשלב הראשון פגשנו מיד את הילדים שיצאו מהיישובים בעוטף עזה, ממש יום למחרת, פתחנו סיירת, התיאטרון שלנו, ויצאנו למקלטים שונים בקיבוצים שירחו את עמיתיהם בקיבוצים שעזבו. וככל שפגשנו יותר ויותר ילדים, הבנו את גודל השעה ואת התפקיד שלנו כאומני ילדים, כי ילד שלא נמצא בסביבה הטבעית שלו, במקום הטבעי שלו, במקום הנוח שלו, הוא הרבה יותר מבולבל, הוא רואה שיש המולה סביבו, מהזקות שעדיין ממשיכות להיות גם במקום החדש שאליו הוא מגיע, ועד למצב שהחפצים האישיים שלו לא נמצאים איתו. יש משהו נורא לא טבעי ולא רגיל ולא שגרתי, ואני חושב שברגע שאנחנו נמצאים שם, ולו לשעה קלה, אנחנו מחזירים אותו לתום, לצבעים, לצבעוניות, למוזיקה שפתאום מרגיעה אותו ומכניסה אותו לאיזושהי שגרה שהוא היה בה לפני כן. ספר קצת, עם איזה הופעות אתם, איזה הופעות מועלות שם בפני הילדים של תיאטרון? התיאטרון שלנו מציג בשגרה את דירה להזכיר, היה אוצ'אווה, ביתה שהתחפשה, רונן ברץ הסיפורים, על פי תוכנית לטלוויזיה, ספר לי סיפור בכיכובי. בעצם אנחנו לקחנו את ההיילייטים של ההצגות שלנו, ואיתם הגענו, יש לומר באמצעות, בעזרת משרד הנגב, הגליל והחוסן הלאומי, רינת גלאון וצוות תרבות ישראל, שמוצאים עבודה מופלאה. 24/7, בעצם הם נותנים לנו רשימה של בתי מלון שנמצאים שם ילדים, בים המלח, באילת, בטבריה, name it, איפה שזה לא יהיה, קמים בבוקר, יוצאים ומופיעים ממלון למלון למלון למלון, פשוט תחושה מופלאה של עשייה, של חיוניות, בעצם זה הצו השמונה שלנו, כן. ומנה הילדים, אנחנו מרגישים ש... תגיד, רונן, אני מבין שאתם מופיעים גם בפני, לא רק, אבל גם בפני ילדים שאיבדו את ההורים שלהם. נכון. באחת ההופעות שהגעתי, אז פשוט מי שאמרה לי באנגלית, you see this child, he lost his parents. ובאותו רגע שנייה, אחרי זה אני אמור להופיע, זה בוקס בבטן, אבל החלטתי שאני פשוט מתנהג כרגיל. אני לא עוטף מדי ולא מתנחמד מדי, אלא אני רגיל, ופשוט מסתכל על זוג העיניים האלה, ואומר לעצמי, כמה, מה אפשר לעשות כדי לעטוף אותו ולתת לו, ולו לשעה קלה, שמחה ורוח ואהבה וביטחון. ואני מכיר סיפורים מדהימים, ילדה מגיעה אליי בין שני מופעים שהייתי אחד אחרי השני, והיא באה עצובה עצובה ואמרתי, אני מאוד אוהבת אותך. שמחתי, ואז אמרה, אני יכולה להצטלם איתך? אמרתי, בשמחה, תקראי לי אמא או אבא שיצלמו, זה היה בימים הראשונים, ואמרה, אני פה לבד. ואז קראתי מהר למנהל הצוות הטכני שלנו, בוא תצלם אותנו, התמונה נמצאת אצלי בטלפון, היא מחייכת בצורה מופלאה בתמונה, ואין לי עדיין למי להעביר את התמונה הזאת. במופע שאחר כך, חיפשתי אותה בעיניים והיא לא הייתה שם. ואמרתי, למה אני מעביר את התמונה שילדה כל כך ביקשה ורצתה? וזה מדהים שלא רק ילדים נמצאים בסיפור הזה, אנחנו הופענו לילדים, והייתה שם מישהי מבוגרת עם כיסא גלגלים, בסוף ההופעה היא קוראת לי, ואומרת לי, שזה דע לך שאתם נוצחים בנו ביטחון. אמרתי, אתם? מה הכוונה? והיא אמרה, אתם מגיעים אלינו, אתם מגיעים להופיע אלינו, אצלנו, בשבילנו, אתם מדהים לנו תחושה של ביטחון ושרואים אותנו וסופרים אותנו ומקשיבים לנו, ודמעה זה גם מעיניה. חיבקתי אותה חזק ואמרתי לעצמי, וואו, איזה תפקיד מדהים יש לנו, אנחנו באמת מגיעים להופיע, לכאורה עושים מה שאנחנו יודעים לעשות, אבל אנחנו עושים משהו מעבר לזה, אנחנו פשוט מגיעים ללבבות, גורמים לאנשים תחושה שהם שייכים, הם אהובים, הם לכאורה עקורים כרגע מהבית שלהם, אבל אנחנו הולכים איפה שהם נמצאים אל הלב שלהם כדי לעטוף אותו, והלב שלהם כרגע זקוק לריפוי ולחיבוק, וזה התפקיד שלנו. רונן גולדפרב, מנהל התיאטרון שלנו, תבורכו על ההופעות האלה, ובאמת, מי ייתן ש... אני,
כן, שנחזור לשגרה ויהיה סוף טוב. אני פוגש כל כך הרבה ישראלים בסיפור הזה, כל כך כן. הרבה אנשים עם נתינה, והתחושה המופלאה של העם החזק והנפלא הזה, כל כך, המשפט הנבוב, ביחד ננצח, פשוט זה עובד, אנחנו ננצח ביג טיים, פעמיים, גם את המלחמה וגם את האחדות של העם שלנו. רונן גולפר, אנחנו שומעים את סוף טוב שלכם, הלוואי ויהיה תודה. סוף טוב ובשורות טובות. תודה רבה. תודה רבה, יואב, תודה. שהנסיך ימצא נסיכה כדי לאהוב רצוי שמחשבה בשעת תיאנש כשתיפגש עם רקום יורק האש כולם רוצים בסיפורים תמיד סוף טוב אבל אל דאגה הוא עוד יגיע אוי ואבו אחד הרי יופיע צייד והסוף הטוב יגיע זהו אנחנו סיימנו את המהדורה המיוחדת הזאת של מאי